نجيتي تيالت مانيلوس ولا איפשהו באזור אוגנדה. קפצתם לטבילה והופ, הרגשתם עקיצה קלה ביד. מכאן הדברים קורים מהר. טפיל הבלהרציה שהופרש מחלזונות הדמדמים שוחה בדמכם, מגיע לכבד, למערכת העיכול, ובקיצור, לאחר זמן מה לא תרגישו הכי טוב ואולי אפילו רע למדי. תוכלו כמובן לקרוא על הבלהרציה בזמנכם החופשי. והשאלה היא, מה הקשר בין המתכת אנטימון לבלהרציה? אתם מוזמנים לחפש בוויקיפדיה, יש לכם מספר דקות, ולענות על השאלה.